הבחירה בכפר שייח מואנס, כמו שפרסמנו במודעה, היא כמעט מתבקשת. גם התאריך וגם המקום וגם האירועים שמתרחשים מסביב. היום בעוד כמה שעות כנראה יתחילו תהלוכות השיבה על הגבול עם עזה, למרות שזה טעות לומר גבול, על הגדר של עזה, שיציינו שנה מאז התחילו תהלוכות השיבה באזור שם. 30 במרץ הוא התאריך שהכפר הזה, שייח מואנס, נכבש ב-1948. 30 במרץ 1976 חל יום האדמה הראשון, כאשר משטרת ישראל הרגה 6 אזרחים מפגינים פלסטינים באזור הגליל והמשולש. באדמות, או על אדמות שייח מואנס, בעוד כחודש וחצי, באמצע מאי, תחגוג תל אביב והרבה ישראלים איתה את האורוויזיון. האורוויזיון יתקיים בפארק הירקון, כאשר פארק הירקון הוא חלק מאדמות הפליטים של שייח מואנס. ככה שכל המסיבות טובות ומזמינות לעשות את האירוע הזה בכפר הזה. שלא כמו סיורים אחרים, אני לא יודע כמה מכם היו באמת בסיורים של זוכרות, ומדי פעם אנחנו מסתובבים בין שרידים של כפרים פלסטינים שנהרסו, ואנחנו רואים שם לפעמים שרידים, בתי קברות, בתים, חלק מההיסטוריה, ככה אפשר לגעת בה ולראות את ההרס. פה לשם שינוי זה הרס מסוג אחר, שימוש ברכוש של הפליטים הפלסטינים ובכפר הפלסטיני הזה נעשה בצורה שונה לגמרי. שונה לגמרי אבל לא פחות אכזרית, יכול להיות שאפילו יותר. יש פה אקדמיה, יש פה נאורות, יש פה מדע, יש פה לבנות, יש פה צפון תל אביב, הכל ביחד, אבל הכל יושב על עוול שנעשה לכפר שייח מואנס ב-1948. כאשר ההסוואה הזאת על ידי האוניברסיטה והשכונות היפות של תל אביב, לא תמנע לפחות מאיתנו לחשוף או לספר את הסיפור של ההיסטוריה של המקום הזה, לפני שהבניינים האלה קמו ולפני שהאוניברסיטה של תל אביב נבניתה כאן. הכפר שייח מואנס הוא אחד מכמעט 600 יישובים פלסטינים, ערים, עיירות, כפרים, שנכבשו ונהרסו ב-1948, שכל תושביהם גורשו, רובם מחוץ לגבולות פלסטין המנדטורית, חלקם נשארו בתוך גבולות מדינת ישראל. בדרך כלל נהוג לכנות את הפליטים שמצאו את עצמם מחוץ לגבולות מדינת ישראל כפליטים. הפליטים שנשארו בתוך גבולת מדינת ישראל נהוג לכנות אותם עקורים או פליטים, פליטי פנים. כאשר גם אוכלוסייה הזאת חשובה מאוד, גם בימים אלה הם מרימים את הקול שלהם למען השבת הזכות שלהם לחזור למקומות שלהם. אוכלוסיית העקורים הפנימיים היא כמעט 25% מהפלסטינים בתוך מדינת ישראל, כך שמי שנדמה לו היה שהאזרחים בתוך מדינת ישראל חיים כאזרחים ואינם קורבנות של הנכבה ואינם סובלים כמו הפלסטינים האחרים מחוץ לגבולות מדינת ישראל, אז לפחות הדוגמה של העקורים הפנימיים היא הוכחה שהדבר הזה לא נכון. למרות היותם אזרחים, גם הם נמנעו על ידי המדינה מלחזור לבתים שלהם ולאדמות שלהם. לעתים מדינת ישראל הרסה את הבתים שלהם מול עיניהם. באחד המקרים בצפון בכפר איקרית, מי ששמע על הדוגמאות של איקרית, וכפר ברעם, מה שנהוג בישראלית לומר ברעם, שני כפרים שגורשו באופן מנומס, כאשר הצבא מגיע לתושבים ומוצא אותם בתוך הכפרים, והוא מבקש מהם לצאת רק לשבועיים כדי לסדר את הגבול עם לבנון, והבטיח להם שאחרי שבועיים יחזרו. והשבועיים האלה עוד לא נגמרו. אפילו ב-1951, בערב קריסמס, כאשר הצבא יודע שרוב התושבים, שכל התושבים של איקרית הם נוצרים וחוגגים את חג המולד ואת קריסמס באותם ימים, בעוד שהם מתכוננים למסיבה ולמיסה של החג, החיל האוויר הישראלי מפציץ את הבתים שלהם והורס את הכפר.
יש הרבה פרטים קטנים שמי שמתעכב לידם באמת יגלה שדברים כמעט אי אפשר להאמין, אבל מה לעשות, זאת האמת וזה מה שהתרחש וזה מה שקרה, והסיור הזה לפחות בחלק הזה של הארץ הזאת אנחנו ננסה להראות מה שלא נראה, מה שמוסתר, מה שמושתק, ונספר את הסיפור של כפר שייח מואנס. לקראת סוף הסיור אנחנו כזוכרות אמנם קוראים להכרה בנכבה ובהרס ובאחריות של הצד הישראלי על הפליטות הפלסטינית, אנחנו גם קוראים להכרה בזכות השיבה, ואנחנו גם פועלים כדי לחשוב על השיבה באופן פרקטי, לדמיין אותה, לחשוב עליה, לקרוא למימוש השיבה של הפליטים. ובשנתיים האחרונות היה לנו פרויקט מיוחד לעבוד עם יהודים ישראלים על משמעות השיבה. הקבוצה של כ-40 אנשים, בסופו של תהליך הם כתבו מסמך, ואת המסמך הזה אנחנו רוצים להקריא לכם בסוף הסיור, ובו קריאה מפורשת למימוש שיבת הפליטים. כמו שאמרתי, במפת הנכבה שזוכרות פרסימה יש שם כ-600 שמות של כפרים וערים פלסטינים שנכבשו ונהרסו ב-1948. מספר הפליטים הפלסטינים על פי רוב ההיסטוריונים הוא כ-750 אלף פליטים פלסטינים. יש כאלה שאומרים יותר, יש כאלה שאומרים פחות, אבל ככל הנראה זה המספר הממוצע שרוב ההיסטוריונים מתייחסים אליו. ובדרך כלל באסונות כאלה באמת המספרים הם לא העיקר, המגמה והעוול הם העיקר. אם תסתכלו על עוולות אחרות בהיסטוריה, גם שם אומרים כ-100 אלף, המספר אף פעם לא מדויק, אבל העיקר היא מה שהתרחש כאן כאירוע היסטורי קשה. כאשר רוצים לדבר על שייח מואנס, אין מנוס אלא מדבר על יפה, העיר הפלסטינית הגדולה ביותר והחשובה ביותר לפני 48. הקשר בין שייח מואנס ליפה הוא קשר הדוק, הוא קשר של חיים. זאת העיר של המחוז, וזאת העיר של הכפרים היותר קרובים. הם לא יכלו להתקיים מבלי שהעיר הגדולה תתקיים. כאשר הכיבושים היותר משמעותיים, בעיקר כיבוש העיר הפלסטינית והרס העיר הפלסטינית, מתרחש עוד לפני הקמת מדינת ישראל, תוכנית מבריקה של להרוס את העוגן של העם ושל האומה שחיה סביב העיר. יפה, למרות שדרך אגב על פי תוכנית החלוקה היא מחוץ למדינה היהודית, היא חלק מהמדינה הערבית, אבל התוכנית לכבוש את יפה התחילה כבר באפריל 48, והתקפות הממשיות התחילה בשכונת מנשיה, התחילו ב-18 באפריל על ידי האצ"ל, כבשו את מנשיה, תחילת שכונת הרשד, קצת קרוב לכיכר השעון, ומשם ההגנה המשיכה לכבוש את העיר יפה. הפגזות ממושכות במשך 3 שבועות שגרמה לטיהור אתני כמעט מושלם של העיר יפה והמחוז שלה. מתוך יותר מ-120 אלף אנשים במחוז וכמעט 70-80 אלף תושבי יפה העיר עצמה, נשארו רק 4,000 אנשים. 96% אפילו יותר מהאוכלוסייה של יפה גורשה. היום רוב הפליטים נמצאים חלקם בלבנון וחלקם בעזה, כך שמי שמסתכל על ההפגנות ברצועת עזה יבין כשאומרים תהלוכת השיבה, יחבר את זה ליפה, לשייח מואנס, למנשיה ולמקומות אחרים באזור הזה של יפה. אני רק לרענן את הזיכרון לגבי מה שאמרתי, הזכרתי תוכנית החלוקה נמצאת כאן. תוכנית החלוקה בהחלט חשובה גם לספר את ההיסטוריה של המקום, אבל אתם רואים בצבע הצהוב בז' זו המדינה הערבית המוצעת, בצבע כחול זו המדינה היהודית המוצעת, ויפה פה ליד תל אביב היא בצבע של המדינה הערבית, כך שהיא חלק מהמדינה הערבית המוצעת. אבל מי שמסתכל על זה גם יכול להבין שזה לא די חכם, כי תוכנית החלוקה בכלל לא הייתה חכמה, אני לא, באמת לא ברור איך זה עיר או מחוז שהוא מנותק מהמדינה יכול להתקיים.
מה שנכתב בתוכנית החלוקה אמרו שבטח שני הצדדים יחיו בשלום והמעבר יהיה חופשי וכולם יכולים לעבור ממקום למקום. הדבר השני, אנחנו יודעים באופן רשמי שהפלסטינים כן דחו את תוכנית החלוקה. אני גם במקומם הייתי דוחה, ועכשיו אני אומר גם בצדק, אני יכול לנתח את הסיבות למה, אבל נעזוב את זה לדיון אחר, אבל לפחות ברמה השטחית אפשר להגיד שתוכנית החלוקה נתנה למיעוט היהודי שהיה כ-600 אלף 55% מהשטח, נתנה לרוב הפלסטיני שהיה 1,300,000 44% מהשטח, ושטח קטן בצבע ורוד כאן באמצע המדינה הערבית המוצעת, הוא אזור ירושלים ובית לחם, האזורים הקדושים בניהול בינלאומי. הניהול הבינלאומי היה אמור לשמור על שתי הערים הקדושות האלה, אבל זה מתחבר מיד להסכמה כביכול של התנועה הציונית לתוכנית החלוקה, כדי להראות שהיא לא, בעצם לא הסכימה, כאשר דוד בן גוריון אומר, אני מקבל, אבל ירושלים חייבת להיות חלק מהמדינה היהודית, והוא התחיל תוכניות לכבוש את ירושלים. כאשר כובשים את ירושלים, תראו איפה היא ממוקמת בלב המדינה הערבית המוצעת, את צריך לכבוש בדרך עוד כמה וכמה שטחים שאינם שייכים כביכול למדינה היהודית. ההתקפה על ירושלים התחילה בסוף דצמבר, ליפתא הותקף בסוף דצמבר 47. הכיבוש של אזור כניסת העיר, מרכז העיר מערב ירושלים, התרחש בינואר, פברואר, מרץ 1948. וזה שוב מתחבר לכיבוש של העיר הפלסטינית, ירושלים, מערב ירושלים, יפה, טבריה באפריל 48, עכו באמצע מאי, חיפה באפריל 48, אותו מבצע של, גם שמות המבצעים הם פשוט מחרידים, מבצע מטאטא ומבצע ביעור חמץ שהתרחש בחיפה, פשוט כדי לנקות את חיפה מהחמץ שהם האוכלוסייה הערבית הפלסטינית, וגם שם הטיהור היה כמעט מושלם, רק 3,000 תושבים נשארו בחיפה מתוך כ-70,000. ואז הכפרים כמו שייך מואנס, כאשר רואים שהעיר הגדולה והמרכזית של המחוז שלהם נופלת, מבינים את המסר, ובכל זאת תושבי שייך מואנס מנסים לעשות דברים אחרים. מיד אחרי תוכנית החלוקה הם מרגישים את המתח, וכמובן בכל רחבי הארץ היו אימותים והתקפות הדדיות בין שני הצדדים, ושדרך אגב כשאנחנו מדברים על הנכבה אנחנו שואלים את השאלות לגבי הגורל של האוכלוסייה האזרחית הפלסטינית. אנחנו לא מתחמקים מזה שפה משם היו אימותים של חמושים פלסטינים מול חמושים מהתנועה הציונית, למרות שאי אפשר להשוות את הפערים שהיו בין שני הצדדים לטובת ההגנה ולטובת הארגונים של התנועה הציונית, אבל בכל זאת הצעירים הפלסטינים כן ניסו להתארגן ולאסוף נשק ולקנות נשק ולהתחנן למצוא נשק בכל מיני מקומות, ואנחנו יודעים שבסופו של תהליך הם לא הצליחו. אבל כשננסה להבין את המשמעות של הנכבה, אנחנו כן שואלים על הגורל לגבי האוכלוסייה והחיים התרבותיים והחברתיים של העם הפלסטיני באותה תקופה. מספר התושבים בשייך מואנס ב-1948 היה כ-2,000 תושבים, 2,200 על פי אחד המקורות, 1,790 על פי הסטטיסטיקה הבריטית ב-1945. כפר ממוצע שהמיקום שלו הוא בדיוק במקום שאנחנו עומדים כאן, מתחת לבניינים של האוניברסיטה, קצת יותר לכיוון רחוב חיים לבנון. פה היו רוב המבנים והבתים של התושבים, היו להם כ-16,000 דונם. רוב האדמה הזאת הייתה מעובדת, היו להם פרדסים כיעל לתושבי אזור יפה באותה תקופה, אבל גם היו שדות של דגנים ושל יבולים אחרים ברחבי אדמות הכפר. אדמות הכפר הם רחוקים, זאת אומרת כשמדברים על 16,000 דונם אז אפשר לתאר את האזור מסביב. כל האזור שאנחנו מכירים, שכונת בבלי, קצת צפון תל אביב, פארק הירקון, האזורים האלה הם חלק מהאדמות של פליטי שייך מואנס.
הפליטים עצמם פעילים גם בימים אלה. לצערנו אין, יש כנראה יש שתי משפחות או משפחות בודדות שגרות בלוד, שתיים מהן גרות בלוד ואולי אחת או שתיים גרות ביפו היום, אבל הזקנים והזקנות כנראה אינם בחיים יותר, כך שאת הסיפורים האלה הם הספיקו לספר לפני כן, והיום אי אפשר למצוא זקנים שיהיו עדים או יספרו את העדות שלהם על מה שהתרחש בשייח מואנס, אבל כמעט הכל מתועד. יש נכדים ובנים דור שני לנקבה שתעדו וכתבו על הכפר שלהם מהעדויות של הזקנים של הכפר. אנחנו נמצאים כאן לפי המפה הזאת, ותראו איפה השמות בערבית של האזורים שהיו רכוש ואזורים ששייכים לשייח מואנס. כל מה שאתם רואים כאן בתמונה הזאת הם חלק מאדמות שייח מואנס. הסיפורים של הכפר לפני תוכנית החלוקה וגם סמוך אליה מדברים על יחסים די סבירים בין התושבים הפלסטינים לתושבים היהודים באזור. תל אביב הייתה כבר קיימת ועיר גדולה, שייח מואנס סמוכה מאוד לתל אביב, היו גם כפרים יותר קטנים באזור כמו ג'מאסין, אג'ליל שזה גלילות, ג'רשי שזה בפארק הירקון, אבל עדיין הקשר היותר חשוב והיותר משמעותי הוא עם העיר יפה, עם העיר יפה. כאשר גם הסחורה וגם היבול החקלאי נשלח לעיר הגדולה יפה, ומשם הוא או יוצא לחול או נשלח לערים אחרות ברחבי הארץ, אבל גם כמו שאמרנו קודם, החיים התרבותיים של הכפר ושל הכפרים באזור היו בעיר יפה. וכאשר הם שומעים שיש התקפות על שכונת מנשי וכיבושים לעיר הגדולה, הם מבינים שאין להם סיכוי, והדבר היחיד שניסו לעשות זה דווקא לכרות הסכם של שכנות טובה עם שכניהם היהודים. ואכן מנהיגים של כפר שייח מואנס, אחד ממשפחת אבו כחל, אחד ממשפחת דחנוס, גם מהכפר הלא רחוק אבו קשיק ליד רמת גן, ומנהיגים אחרים מג'מאסין ומקומות אחרים, נפגשים עם מנהיגים של התנועה הציונית ושל הקרן קיימת באותה תקופה באזור תל אביב, והם נפגשים בפתח תקווה. בינואר, 28 בינואר 1948, הם מסכמים עם חיים הוכמן ואנשים אחרים מהקרן קיימת ומההגנה שהכפרים הקטנים כמו ג'מאסין, שדרך אגב חלק מהתושבים מכפר כבר הגישו בסכנה וחיפשו מקום אחר והגיעו חלקם לשייח מואנס וחלקם ליפה, סיכמו שהם מוציאים את כל המשפחות שנשארו בג'מאסין, נותנים להם לגור כאן בשייח מואנס עד שנראה מה יהיה בעתיד. התנאי בהסכם היה שתושבי שייח מואנס לא ייקחו חלק בפעולות מלחמתיות, זה כמעט הסכם קנייה, פשוט הם מבינים את המקום שלהם ואת המצוקה שלהם ומסכימים לא לשתף פעולה עם המורדים והלוחמים הפלסטינים באזור. הם אפילו ילשינו על לוחמים שיכנסו לכפר, למי ילשינו? להגנה, והם יסתירו את המידע הזה מההנהגה של של העיר יפו, כי הם ציפו שאם יפו ואם העיר הגדולה תשמע שתושבי שייח מואנס כרתו ברית עם היהודים, הם יענישו אותם. אז כך תתארו את המצוקה שהיו בה תושבי שייח מואנס באותה תקופה, אנחנו מדברים על ינואר 1948. לצעריהם של תושבי שייח מואנס, הצד היהודי וההגנה לא עמדו בהסכם הזה. הם הקימו מחסום כמעט מיד אחרי ההסכם הזה, כמה ימים אחרי ההסכם, הקימו מחסום ליד בית קפה אל-עלמין, ליד הגשר של הירקון. שדרך אגב זה גם עוד תמונה שאפשר לראות למי יש כוח ולמי יש דומיננטיות כדי להקים מחסום.
מי יכול לחסום דרך של מי, ומי יכול לעשות מצור על כפר של מי. דברים כאלה לא היו בצד השני. זאת אומרת, גם הטיעון הישראלי שהיו פה, הייתה פה לחימה וכולי, אמנם, אבל יחסי הכוח היו, הפערים היו עצומים, עד כדי כך שההגנה התנהגה כמו צבא לכל דבר. והיא אכן הייתה צבא לכל דבר. ההגנה היא עצמה, הצבא הישראלי, רק בשינוי מסמך. זה לא, לא היה צריך להקים צבא, כי ההגנה הייתה קיימת ועושה את הפעולות הצבאיות שרצה לעשות. והקמת מחסום שחסם את הדרך בין העיר יפו לבין שייך המואנס, בעצם להטיל מצור על הכפר, כי הוא היה גם מוקף בשכונות יהודיות מכל מיני, מכל הכיוונים האחרים. תושבי שייך המואנס מתחילים להרגיש שהמצור מתהדק ומתחיל להיות מחסור במזון, מחסור בדלק. הם לא יכולים להפעיל את הגנרטורים של המים, לשאוב מים מהבארות שלהם בכפר, וחלק מהמשפחות מתחילות לחפש מקום אחר, לצאת מהכפר וללכת לעיר הגדולה עד שיעבור זעם ויחזרו לכפר שלהם. כך אפשר לראות שבאופן הדרגתי, התושבים והמשפחות של שייך המואנס מתחילות לנטוש את הכפר. מדי פעם היו התקפות חדירות, מה שנקרא ליליות, של ההגנה לתוך הכפר, דבר שהטיל אימה על המשפחות. היו יריות מחוץ לכפר, לכיוון הכפר. חלק מהצעירים של שייך המואנס מתחילים להתארגן, כאילו לא סובלים, צעירים מרדניים שלא חיבבו את ההסכם של מנהיגי הכפר, מתחילים להתארגן כדי להגן על הכפר שלהם. דבר שהיה גם תירוץ להגנה כדי לראות או כדי לעשות פלישות והתקפות על הכפר. המנהיגים, חלק מהמשפחות, ודאי העשירות, באופן טבעי יש להן אמצעים כדי לעזוב באופן מסודר ויותר, בשלב יותר מוקדם עזבו, ובכל זאת חלק מהמנהיגים האחרים שהזכרנו בהסכם עם ההגנה כמו אבו כחל נשארים בכפר כמעט עד הרגע האחרון. כוחות ההגנה נכנסים לכפר ב-30 במרץ. הדיווחים מדברים שככל כמה עשרות תושבים נשארו בכפר עד 28-29 במרץ, וכאשר ההגנה והכוחות הישראלים נכנסו לתוך הכפר, הוא היה כמעט ריק. מצאו פה ושם זקנים, תפסו אותם והעבירו אותם או ליפו או לבית מעצר שהיה ליד היום מה שנקרא גן העצמאות, ליד הילטון על החוף, היה שם בית מעצר ושלחו חלק מהזקנים שם. כך שאפשר להגיד ב-30 במרץ, אנחנו אומרים באופן ודאי, שאף משפחה פלסטינית לא נשארה בשייך המואנס, ומאז אף משפחה לא הורשתה לחזור. הפליטים הפלסטינים שיצאו משייך המואנס, וכל המשפחות, גם אלה שיצאו באופן מסודר, הם לא ויתרו על המקום שלהם ועל המולדת שלהם ועל האדמות שלהם. כולם, גם מתוך רעיונות שאנחנו עושים, אבל גם אפשר להבין את זה באופן אנושי, עזבו כדי לחפש מקום יותר בטוח ולחזור למקום שלהם אחרי שהמלחמה או הלחימה תעבור. הם לא דמיינו שתתקבל החלטה ברורה, הם לא דמיינו שהייתה קודם כל תוכנית לגרש אותם ותוכנית לא לתת להם לחזור. והתקבלה החלטה רשמית של ממשלת ישראל ביוני 1948 בישיבה מסודרת, שהיה דיון רציני מה לעשות עם הפליטים, והממשלה מחליטה לא לאפשר להם לחזור. ונתנו הוראות לצבא על הקווים לראות בכל מי שמנסה לחזור למקום שלו או לכפרים שלהם, ואנחנו יודעים על אלפי פלסטינים שנורו ורבים מהם נהרגו כאשר רק ניסו לחזור למקום שלהם. זאת המפה של תל אביב, מי שמכיר, בכתמים הצהובים יש את המיקומים של הכפרים הפלסטינים שהעיר תל אביב כאשר התרחבה אחרי 48 השתלטה על האדמות שלהם ועל המקומות שלהם. אנחנו נמצאים כאן בשייך מואנס, בצפון, והכפרים האחרים כמו ג'מאסין וכמו שכונת מנשי של יפה, אבו כביר וסלמי, אחד הכפרים היותר גדולים, עיירה ממש של 6,000 תושבים שהיום היא שכונת כפר שלם,
שדרך אגב החזיקה מעמד יותר משייך המואניס, והכפר הזה נלחם דווקא עד, לפחות עד יוני 1948. אני רק רוצה להתעכב ולהראות לכם ציור אחד מדהים שבעינינו גם משקף את התפיסה הציונית של איך תופסים את הארץ, והארץ נהייתה כנראה כמו שדמיינו אותה, כמו שרצו שהיא תהיה. זה ציור מפורסם של אחד הציירים הישראלים יהודים ציוניים הידועים, נחום גוטמן. נחום גוטמן גר בשכונת נווה צדק וגם באחוזת בית לתקופה מסוימת, והוא צייר את האזור ואת הנוף שהוא ראה מהמקום שלו. וכאשר בשנת 1934 צייר את הציור הזה, הוא מצייר את הבתים הראשונים של אחוזת בית כאן, גימנסיה תל אביב, גימנסיה הרצליה בתל אביב, הבתים הראשונים של תל אביב, ופה אנחנו רואים את העיר העתיקה של יפו, את המגדל של הכנסייה הקתולית שבעיר העתיקה של יפו. מה שמדהים שהוא בין אחוזת בית עד העיר העתיקה לא רואה כלום, הוא רואה רק חולות, אחת התפיסות הציוניות של חולות, כאילו תל אביב קמה על חולות, או ארץ ריקה, או ארץ ללא עם, לעם ללא ארץ. כל התפיסה הציונית בעצם מתנקזת בתוך הציור המדהים הזה, כאשר הנוף מאחוזת בית, מנווה צדק, לעיר העתיקה של יפו, היה צפוף מאוד, היה מאוכלס בעשרות אלפי אנשים שגרו בשכונות מנשיים, בשכונות רשד, שכונות רשד, מסביב לכיכר השעון ועד העיר העתיקה של יפו. ועכשיו אנחנו רואים שהגירוש של הפלסטינים והריקון של האזור הזה, של המרחב הזה מהפלסטינים, בעצם טעם את התפיסה הציונית שהייתה עוד קודם, לפני שהתחילו לכבוש ולגרש ולהקים את המדינה. אנחנו עומדים ליד אחד הבתים, הבית הזה אומנם משוחזר, אבל הבית במקור שייך לאדם ששמו אברהים אבו כחל, הוא אותו אבו כחל שנפגש עם המנהיגים היהודים באותה תקופה. תושבי שייח' מואנס מכנים אותו הדיפלומט הנבגד. הוא היה אחת הדמויות שכן עודד ליצור קשר עם המנהיגות הציונית באותה תקופה, לפגוש אותם ולתאם איתם ולכרות איתם הסכמים. ובסופו של דבר גם הוא מצא את עצמו פליט בירדן ולא הורשה לחזור לבית שלו. החבר של אברהים אבו כחל הוא חיים הוכמן, איש קק"ל, מאוד בעל השפעה באותה תקופה, וכאשר אברהים אבו כחל מבין שאין לו סיכוי להישאר, הוא מתייעץ עם חיים הוכמן, והוכמן מציע לו ללכת, אין לו סיכוי, ואז הוא נותן לו את המפתח של הבית, ואומר לו תשמור לי על הבית עד שאני אחזור. כן, זה שחזור כמעט מדויק, אבל כן, חלק מהחזיתות. יש באחת התמונות בחוברת, אפשר לראות אחת החזיתות של הבית, שהיא מאוד מאוד דומה. הסיפור אומר שאחרי מספר שנים, אברהים אבו כחל מתקשר לחיים הוכמן, ושואל אותו על הבית, ושואל אותו מה יהיה, זאת אומרת, מתי אני אחזור. ואז התשובה של הוכמן הייתה, תשכח. אז התשכח הזה הייתה בעצם המילה האחרונה שאברהים אבו כחל קיבל עם החבר היהודי שלו שהיה כאן באזור, ומאז גם הוא וגם כל הפליטים של שייח' מואנס עדיין פליטים. כנראה הרבה מהם בירדן. דרך אגב, חלק מהפליטים, גם של יפה וגם של הכפרים מסביב, אלה שעשו דרכם ברגל מזרחה וקצת צפונה הגיעו לגדה המערבית, אז יש פליטים מהאזור, ממחוז יפו, באזור טול קרם, קלקיליה, נבלס, שכם, ואלה שנדחפו לכיוון הנמל של יפו, הם עלו על אוניות, מבלי לדעת לאן האונייה תיקח אותם, חלקם הופלגו צפונה לבירות וחלקם דרומה לעזה ואפילו לפורט סעיד במצרים, כך שה אוכלוסיית הפליטים של שייח' מואנס מפוזרת בכל מקום ברחבי העולם. היום אפשר למצוא אפילו בארצות הברית, באוסטרליה ובמקומות אחרים ברחבי העולם.
כאשר האוניברסיטה מתחילה להיבנות בסוף שנות ה-60, והורסים, פשוט הורסים, מסירים את הבתים של שייח המואנס, שהיו מאוכלסים דרך אגב גם במשפחות יהודיות. יש מאחורי המעונות האלה, יש עדיין בית אחד שהתרחב לכמה בתים, יש שם משפחה יהודית שעדיין גרה, ויש לה מאבק מול האוניברסיטה, כי האוניברסיטה רוצה את השטח לצרף אותו לאוניברסיטה ולפנות את המשפחה היהודית. כך שהמשפחות היהודיות גרו בתוך הכפר, בתוך הבתים של הפליטים הפלסטינים, וגם בשנות ה-60 וה-70 הם הוצאו למקומות אחרים, קיבלו כמובן דיור חלופי, והאוניברסיטה הורסת את כל הבתים ומקימה את הבניינים האלה, ונשארו מכל הכפר, אני חושב, שלושה בתים, אחד מהם זה ועוד שני בתים ברחוב חיים לבנון. הבית, מה שנקרא אחר כך הבית הירוק, הוא שופץ ונצבע בירוק, ויש פה את השם של האדריכל ששיפץ ושחזר את המקום, והוסיף כמה תוספות, והוא הפך למועדון של המרצים של האוניברסיטה. זאת אומרת, כל המוסד הזה של מוסד האקדמי, מוסד ידע וידוע, אני לא יודע למה, אבל יש דימוי של מקום ליברלי ומקום פתוח, המרצים שלו, הפרופסורים יושבים כאן ומנהלים שיחות ושותים קפה ולא מתייחסים למי הבית ולמה שהיה בכפר לפני שהקים אותה אוניברסיטה. באחת המפות של 1799 של ז'קוטן, שהוא היה חייל צרפתי בפלישה של נפוליאון לארץ, הוא גם צייר מפה של כל המרחב שכבשו, ובמפה הזאת מופיע הכפר במיקום המדויק שלו בשם אל-זהר, זה השם הראשון שהיה של הכפר, אל-זהר זה הגב, וככל הנראה, כיוון שהוא היה על גבעה שהיוותה סוג של גב לחוף הים, אז נקרא אל-זהר, ויותר מאוחר כנראה התושבים החליפו את השם לשייח מואנס. הדבר השני לגבי בית הקברות. בית הקברות של כפר שקיים מאות שנים לא יכול להיות המתחם הקטן הזה. בית הקברות של שייח מואנס היה הרבה יותר רחב, חלקו מתחת לכביש שחצינו, חלקו מתחת לבניינים האלה של הסטודנטים, וחלקו יותר צפונה ליד עצי הדקל שאתם רואים כאן. אני פגשתי את המשפחה היהודית שגרה באחד הבתים הבודדים שנשארו בקצה של האוניברסיטה, ואחד הבנים של המשפחה סיפר שהוא זוכר קברים בילדות שלו ליד הכביש, והוא אפילו שחק שם בעצמות של שמצא שם באזור. כשבנו את העיר של הסטודנטים, שזה לא היה מזמן, זה היה ב-2010 נדמה לי, בחפירות כאן נמצאו קברים ונמצאו עצמות של אנשים מתים. הייתה התערבות של עמותה פלסטינית מהצפון, עמותת אל-אקצא, שהגיעו לכאן, תעדו וצלמו וביקשו מהאוניברסיטה לא לבנות על בית הקברות. האוניברסיטה לא נענתה, הם פנו לבית משפט ישראלי, ובית המשפט גם הוא צידד בעמדה של האוניברסיטה, ואפילו כתב בפסיקה שלו שטובתם של החיים עדיפה על טובתם של המתים. ובכך נקבר בית הקברות של שייח מואנס בצורה, כמו שאתם רואים, בצורה גם אקדמית וגם משפטית וגם ארכיטקטורית, ויפה ונראית כמו עיר מודרנית ונחמדה, אבל מתחתיה, כמו שאמר, החלק האחרון של הסיור, מקווה שהצלחנו להעביר את התמונה מה היה כאן ומה התרחש. אני רק אוסיף, כיוון שאנחנו קרובים לאוניברסיטה ולמוסד חינוכי, שבשייח מואנס היו שני בתי ספר, אחד נבנה בשנות ה-30 ואחד נבנה בשנות ה-40. הראשון היה של בנים והשני של בנות, והראשון היה עם מומחיות לחקלאות, היה בית ספר חקלאי שנבנה, הוא היה באזור כאן, קרוב כנראה יותר ל... כיוון של הטלוויזיה החינוכית פה באזור, כך שאנחנו מדברים על המשמעות של הנכבה. אנחנו אמנם הדבר הבולט ביותר זה גירוש התושבים, אחר כך השתלטות על הבתים שלהם והאדמות שלהם והרכוש,
שימוש בו לטובת המדינה שקמה על חורבות הכפרים האלה בשיטות שונות, מניעת השיבה שלהם, אבל בתוך המשמעות הזאת תמונה גם הרס או ניסיון להרוס את הרצף ההיסטורי של עם שחי במקום הזה מאות שנים, וגם את התרבות שלו ואת המוסדות שלו ואת ההיסטוריה שלו. כך שכשהורסים כאן מבנים, הם לא הורסים רק אבנים, הם הורסים היסטוריה וחברה שלמה, ודאי כשמדובר במבנים שהם יותר ציבוריים ונחלת הכלל, כמו בתי ספר, בתי תפילה, בתי קברות וכו'. וכמובן, כמו שהזכרנו בהתחלה, הפליטים של הכפרים האלה ושל המקומות האלה עדיין דבקים בזכותם לשוב ולגור ולקבל בחזרה את הרכוש שלהם. כ-71 שנים אחרי הגירוז, זו שאלה מאוד מעניינת, איך השיבה יכולה להתממש. אנחנו בזוכרות פועלים כדי לחשוב ולתת הצעות ולקבל הצעות פרקטיות על מימוש השיבה, ואנחנו נשמח כל מי שיכול לתרום ולכתוב ולהביע דעה לגבי יישום שיבת הפליטים, הוא יכול לשלוח לנו ואנחנו נעלה את זה לאתר או נבחן את זה באחת הסדנאות והקבוצות שלנו.